אתה כל יום פה, אה? תקשיב, יש אנשים שיש להם את הקפה הקבוע שלהם. אני, זה הבית קפה שלי. הרוסה זה הבית קפה שלי. מה אני יכול לעשות? Taking your way in the world today takes everything you've got. Taking a break from all your worries sure would help a lot. אמא שלי אמרה לי שאני חייב לבוא איתה לשיט תענוגות. מה אומרת? לשיט תענוגות. שייט. אמא שלי רוצה שנלך יחד לשיט תענוגות. שייט. בוא נחי, לא אמרתי לך, אבא שלך עדיין לא שילם לי את השכר דירה. אמרתי לך שהוא בעייתי? מה אמרתי לך, אבא שלך בן אדם זין או לא זין? בן אדם זין או לא בן אדם זין? למה? כשהוא היה קטן הוא היה סבבה. הוא היה כזה קול. תגיד, ראית את הסרט אנדס? ניב, למה אתה עצוב, אחי? לא עצובים בקפה. איזה יופי. איזה יופי המכשירים האלה, אה? לא, אלה באים, הולכים כל שנה. אתה יודע שזה רובוט אמיתי, כן? משהו, ניב. תרחוש את הכל. הרוסה זה הבית קפה שלי. אתה כל יום פה, אה? שישי ישראלי. אוי, לא. בא הפנקיסט הזה. מה, מי אמיר? הוא תוריד את הראש. אחי, אנחנו היינו קטנים, כאילו, הייתי בעירוני א', סבבה? הייתי חבר של אח שלו. רגע, זה אח שלו? מצד אחינו, דופקים בנים וזה, נייס גאי, אחי, מאשימים אותו, הוא קיבל עוד אנשים, וואלה, כל הסופה שהוא סגר מנווה צדק. זה אח שלו שתמיד דיברת עליו, אח הקטן? זה אח שלו! והשמתם אותו בהכל. הכל! הוא גדול, אחי, הוא ענק בעיניי. מה, תל אביבים במקור? בטח, אחי, עירוני א'. וגם תל אביבים במקור? בטח. בונה, עוד שנייה אחותי חוזרת מברנסי, נראה לי היא מביאה איזה שרואל. הולכת להיות חגיגה משפחתית. הכי טעים שיש. שנייה, ניב, בסוף עם כל הבוג'רס לא לקחתי את הטלפון שלו. אללה! 98-1. תזכיר לי מי אתה? אתה תדע. נכון, לא תמיד דברים מסתברים בדיוק כמו שרצינו, אבל אתם יודעים משהו? גם אם לפעמים נדמה שהחיים רק מורידים אותך, תמיד תישאר לך בסוף היום מוזיקת פאנק רוק, חברים, פילוסופיה, מורה לפיתוח קול, בירות, וכמובן הפיתה הזו, הפיתה הישראלית של הרוסה שמנחמת אותי. ביי, נתראה בפרקים הבאים. אז אתם יודעים מה אומרים? עוד חינם ומי. פיצה אהובה לה? זו פיצה עגבניה, כי היא דקה! היא דקה!